בתרא דף ענ"ה, מתחילים בעזרת השם, דף ענדה עמוד ב', שורה אחרונה למטה, כי עתה רב דימי, כשהוא בא מארץ ישראל, הוא אמר בשם רבי יונתן, עתיד המלאך גבריאל לעשות מלחמה, צייד, קניגאיה, עם הלוויתן, שנאמר באיוב, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, התמשוך לוויתן בחכה, אתה יכול למשוך את הלוויתן בחכה, כמו ש... דגים דג, האם בחבל תשקיע לשונו להוציא אותו ממקומו? משמע שהלוויתן עומד למלחמה הזאת רק שאיוב לא יכול לעשות את זה אבל גבריאל עתיד לעשות צידה מלחמה עם הלוויתן ולמלא הקדוש ברוך הוא עוזר למלאך גבריאל אינו יכול לו, הוא לא יכול לנצח את הלוויתן שנאמר העושו הקדוש ברוך הוא שהוא עשה את הלוויתן ייגש חרבו יגיש אליו את חרבו ויצוד אותו. מאמר נוסף שאמר רב דימי כשהוא בא מארץ ישראל כי עטא רב דימי אמר בשם רבי יוחנן בשעה שהלוויתן רעב מוציא הבל מפיו ומרתיח ומעלה קצף בכל מימות שבמצולה שנאמר באיוב על הלוויתן ירתיח כסיר מצולה ולמלא שמכניס ראשו לגן עדן שיש שם ריחות טובים מבשמים אין כל בריאה יכולה לעמוד בריחו שנאמר י, ים ישים כמרקחה כמו בשמים ובשעה שצמא והוא שותה הוא עושה תלמים תלמים בים זה נראה בים כמו שיש חפירות עמוקות כמו תלמים של מחרשה שנאמר אחרי שהלוויתן שתה יאיר נתיב, הוא עושה כאלה מין נתיבים, כאלה חרישות של מחרשה בים. אמר רב אח אבר יעקב, אחרי שנחסרו המים של הים משתייתו של הלוויתן, אין התהום חוזר לתוקפו ואיתנו עד אחרי שבעים שנה, שנאמר שם באיוב, יחשוב תהום לשיבה. התהום חשוב בעיניו כמו שיבה. ואין שיבה פחותה משבעים שנה, שלמשך שבעים שנה התהום לא חוזר לעצמו עד שהוא מחזיר לעצמו את המים שהלוויתן שתה. מביאה הגמרא מאמרים נוספים על הלוויתן, מה שיהיה איתו לעתיד לבוא. אמר רבה, אמר בשם רבי יוחנן, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סעודה לצדיקים מבשרו של הלוויתן, שנאמר ללוויתן, יחרו עליו חברים, ואין קירה אלא סעודה, שנאמר, הפסוק אומר, ויחרה להם קירה גדולה. הכוונה סעודה, כמו שכתוב, ויאכלו ויישתו. ומה זה חברים? כתוב, יחרו עליו חברים, יעשו עליו סעודה, חברים. אין חברים, אלא תלמידי חכמים, שהם חברים זה לזה בחברות נאמנת, שנאמר, היושבת בגנים, חברים, מקשיבים לקולך השמיני. מה שנשאר מבשרו, מחלקין אותו, ועושים בו סחורה בשוקי ירושלים, שנאמר, יחצו בין כנעניים. מה הכוונה כנעניים? אין כנענים אלא הסוחרים תגרים, שנאמר כנען בידו מוזני מרמה לעשוק אהב רואים מכאן שהוא עוסק בסחורה, יש לו מאזניים, הוא אוהב לעשוק והיא בעת אימה, אם תרצה אפשר להביא ראייה, מאחה, מכאן שהכנענים הם סוחרים, שנאמר הפסוק אומר אשר סוחריה שרים כנעניה נכבדי הארץ, רואים שמשווים את הכנענים לסוחרים שהם שרים ונכבדי הארץ ואמר רבא אמר בשם רבי יוחנן עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סוכה לצדיקים מאורו של הלוויתן שנאמר באיוב על הלוויתן התמלא בסוכות אורו אבל לא כל אחד יזכה לסוכה מכל הצדדים אם אדם זכה עושים לו מהאור של הלוויתן סוכה שלמה עם ארבע דפנות ואם לא זכה עושים לו רק צל צלצל בלי דפנות שנאמר ובצלצל דגים ראשו אם זכה עושים לו מהאור של הלוויתן צלצל, היינו צל, ללמעלה, מעליו. ואם לא זכה, עושים לו מאורו רק איזה קישוט על הצוואר, ענק, שנאמר, וענקים לגרגרותיך. אם זכה, עושים לו לפחות ענק, ואם לא זכה, עושים לו מהאור, קמע, שנאמר, ותקשרנו לגר... לנערותיך. ומה שנשאר מהאור של הלוויתן, פורסו הקדוש ברוך הוא על חומות ירושלים, וזיבו מבהיק מסוף העולם ועד סופו וגם הגויים נהנים ממנו שנאמר והלכו גויים לאורך ומלכים לנוגה זרחך לאורך עם א' דורשים כאילו זה כתוב לאורך עם עין אורו של הלוויתן הנביא ישעיהו כותב אומר ושמתיך כד חודש שמשותייך עין וחומותייך אמר רבי שמואל בר נחמני יש ויכוח על האבנים של חומות ירושלים ממה הם יהיו עשויים פליגי, הוויכוח כאן הוא בין מלאכים, תרי מלאכי ברקיע, גבריאל ומיכאל, ואליהו הנביא גילה לחכמים במה הוויכוח במ, בבית מדרש שם ברקיע, במטיפתא דרקיע. ואמרילאי, יש אומרים שהוויכוח הוא בין שני אמוראים בארץ ישראל, תרי אמוראי במערבה, ומן אינו, בין מי למי הוויכוח? בין יהודה וחזקיה הבנים של רבי חיה, אחד אומר שהם יהיו עשויים מאבני שוהם ואחד אומר שהם יהיו עשויים מאבני יושפה. אמר, له, אמר להם הקדוש ברוך הוא, להבי כדין וכדין, שיהיו גם משוהם וגם מיישפה. וזה הכוונה, כדחוד, כדברי זה וכדברי זה. הנביא ישעיהו אומר על שערי ירושלים לעתיד לבוא, שיהיו לאבני אקדח, זה אבנים טובות שקודחים בהם. כי הדי יטיב רבי יוחנן וכדריש, הוא דרש, עתיד הקדוש ברוך הוא להביא אבנים טובות ומרגליות שהן אורך שלושים אמה על רוחב שלושים אמה וחוקק בהם עשר אמות רוחב על גובה של עשרים אמה ומעמיד אותם בשערי ירושלים כשאמר את זה רבי יוחנן הוא אמר את הדברים כי כך הוא קיבל וככה הוא ידע מרבותיו אבל היה לו תלמיד שלא היה לו אמונת חכמים בדברי רבו והוא לגלג עליו אותו תלמיד ואמר איך ייתכן אבנים טובות כאלה גדולים הרי היום אשתא אי אפשר למצוא אפילו אבן טובה בגודל של ביצת עוף שנקרא תציל, כבעת הדצילסלה לא משכיחינן. איך ימצאו יהלומים כאלה גדולים? כולי האי משכיחינן. לימים הפליגה ספינתו של אותו תלמיד בים, והוא ראה בחזיון מלאכי השרת דייתווה יושבים ומנסרים כמנסרי אבנים טובות ומרגליות, שהם בדיוק כמו שאמר רבי יוחנן. שלושים אמה על שלושים אמה וחקוק בהן עשר אמות. רוחב בגובה רום עשרים אמה. אמר להוא, אז הוא שאל אותם, הנה למען, למי עשויים האבנים האלה? אמרו להי אז הם השיבו לו, שעתיד הקדוש ברוך הוא לעמידן בשערי ירושלים. עטה לקמד רבי יוחנן, בא אותו תלמיד לפני רבי יוחנן ואמר לו, אמר לה, דרוש רבי, יש לך אישור מהתלמיד שלך, לכאן היה לדרוש, כך אמר ב, ברוב ריקנותו, כמו שהגמרא תכף קוראת לו, ריקה. כאשר אמרת בביאור הפסוק כן ראיתי בעיניי, אמר לו רבי יוחנן ריקה מה אתה צריך לראות בשביל להאמין שאם הרב אומר לך דברים שהוא קיבל מרבותיו אז הוא אומר דברים מוסמכים, אלמלא ראית לא האמנת מלגלג על דברי חכמים אתה, רבי יוחנן נתן את עיניו בו ונעשה גל של עצמות ומת שואלת הגמרא, מה זה כל הגובה של השערים של ירושלים לעתיד לבוא? גובה של עשרים אמה? מי טבעי, הפסוק אומר שלעתיד לבוא, והולך אתכם שתי קומות, קוממיות, שני ממים. יש ויכוח בין רבי מאיר שהוא אומר שהגובה של כל אחד מעם ישראל יהיה 200 אמה, כמו שתי קומות של אדם הראשון, שבהתחלה הוא היה בגובה עד הרקיע, אבל אחרי שהקדוש ברוך הוא המעיט אותו, הוא הגיע לגובה של 100 אמה, וכל אחד יהיה כמו שתי אמות שלו, 200 אמה. רבי יהודה אומר, שכל אחד יהיה רק בגובה של מאה אמה. כנגד הגובה של ההיכל של בית שני וקירותיו כתליו שנאמר אשר בנינו קנטיים מגודלים בנוריהם בנותינו באיזה גובה? כזוויות מכותבות תבנית ההיכל כמו הגובה שלהם יהיה כמו הגובה של ההיכל גובה מאה אמה. אז איך אתה אומר שהשערים יהיו סך הכל גובה עשרים אמה? איך ייכנסו בגובה כל כך נמוך? את הגמרא זה לא הכוונה לפתחים של שערי ירושלים אלא לחלונות כי כאמר רבי יוחנן לקווי דבי זיקא שנכנסים ויוצאים דרכם הא ואמר רבא, אמר בשם רבי יוחנן לעתיד לבוא עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות שבע חופות לכל צדיק וצדיק שנאמר הוא ברא השם על כל מכון הר ציון ועל מקראיה וכאן הפסוק מונה שבע חופות חופה ראשונה ענן חופה ש... ענן יומם, חופה שנייה עשן חופה שלישית נוגה חופה רביעית אש חופה חמישית להבה לילה חופה שישית כעל כל כבוד, חופה שביעית חופה, מלמד שכל אחד ואחד מהצדיקים עושה לו הקדוש ברוך הוא חופה לפי כבודו המגיע לו. שואלת הגמרא על מה שהפסוק מזכיר עשן בחופה, למה? זה הרי לכאורה מזיק בחופה. אמר רבי חנינה שכל מי שעיניו צרות בתלמידי חכמים בעולם הזה לא לתת להם ליהנות מנכסיו, מתמלות עיניו עשן לעולם הבא. שואלת הגמרא אבל באמת אש בחופה למה? בשביל מה צריך אש שהוא דבר שמזיק בחופה? אמר רבי חנינא מלמד שכל אחד ואחד מהצדיקים נכווה מחופתו של חברו שגדול ממנו אוי לה לאותה בושה אוי לה לאותה כלימה שתהיה לצדיק שחופתו תהיה פחותה מחברו ש... לפי שהוא חטא הוא לוקה שאין לו את החופה הטובה כמו שיש לחברו הגדול ממנו. דרשה דומה כיוצא בדבר אתה אומר לגבי מה שקדוש ברוך הוא אומר למשה, למשה רבנו על יהושע שהמשיך את דרכו בהנהגת עם ישראל ונתת מהודך עליו ולא את כל הודך לא את כל כוחותיך. זקנים שבאותו הדור שראו את משה ויהושע אמרו פני משה היו דומים כפני חמה פני יהושע רק כפני הלבנה אוי לה לאותה בושה של אותו דור, אוי לה לאותה כלימה שנתמעט הכבוד עד כדי כך שיהושע היה נביא ומלך כמו משה ובכל זאת הוא לא הגיע לכבודו של משה רבנו. אגב מה שהבאנו על החופות שהקדוש ברוך הוא עתיד לעשות לצדיקים לעתיד לבוא, מביאה הגמרא על החופות שעשה כבר הקדוש ברוך הוא בעבר לאדם הראשון. אמר רבי חמא ברבי חנינא עשר חופות עשה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון בגן עדן כנגד עשר מעלות של המלאכים שנאמר בנביא הקדוש ברוך הוא אומר לחירם מלך צור שעשה את עצמו אלו, אלוהים אז הוא אומר לו מה אתה סבור להיות כמו אדם הראשון שהיה בגן עדן והיו לו את כל החופות בעדן גן גן אלוהים היית כל אבן יקרה וגומר ושם הוא מונה לו עשר חופות חופה ראשונה אודם שנייה פיתדה שלישית יהלום, רביעית תרשיש, חמישית שוהם, שישית ישפה, שביעית ספיר, שמינית נופה, נופך, התשיעית ברקה, ברקת והעשירית זהב. מה זוטרה אמר? יש עוד חופה. 11 חופות הקדוש ברוך הוא עשה לאדם הראשון שנאמר שם, כל אבן יקרה. אמר רבי יוחנן, והחופה הגרועה שמכולם, שבכולן זהב. מה הראיה? דכחשיב ליה לבסוף, זה שמנו אותו האחרון. עוד נאמר שם בנביא יחזקאל על חירם מלך צור מלאכת תופיך ונקבך בך מהי אם מלאכת תופיך ונקבך בך אמר רב יהודה אמר בשם רב אמר לו הקדוש ברוך הוא לחירם מלך צור בכאן הסתכלתי עליך הסתכלתי כשבראתי את העולם וראיתי שהוא עתיד למרוד בקדוש ברוך הוא ולעשות את עצמו כאלוה ולכן בראתי נקבים נקבים באדם שמוצאים רעי עשיתי את גוף האדם כמו תוף חלול ומנוקב וזה מה שכתוב, ביום מברכה, קוננו שהקדוש ברוך הוא ביום בריאת העולם, הכין את הדברים האלה. ביום שנתת, שנתן הקדוש ברוך הוא את ליבו לברוא את העולם, באותו יום, הקדוש ברוך הוא הכין את הנקבים באדם. ויש אומרים, היכא דאמרי, אחי כאמר, כך אמר הקדוש ברוך הוא לחרם מלך צור. בכאן הסתכלתי וכנסתי מיתה על אדם הראשון. מביא מהריטווה, שגם הוא התגאה כמותך כשהוא היה בגן עדן. וזה הכוונה, תופך. מלשון הקבר שהוא חלול כמו תוף. הבאנו את הפסוק שמדבר על החופות שעתיד הקדוש ברוך הוא לתת לצדיקים לעת, לעתיד לבוא. כתוב שמה ועל מקראיה, הוא ברא השם על כל מכון נר ציון ועל מקראיה. מהי ועל מקראיה אמר רבה, אמר בשם רבי יוחנן מלשון קרואים, מוזמנים. לא כירושלים של העולם הזה, כך תהיה ירושלים של עולם הבא. ירושלים של עולם הזה, כל הרוצה לעלות אליה, עולה. אבל ירושלים של העולם הבא, אין עולינה אלא המזומנים לה. ואמר רבא, אמר בשם רבי יוחנן, עתידים הצדיקים לעתיד לבוא שנקראים בשם השם, כך כותב הרשב"ם, על שמו של הקדוש ברוך הוא, שנאמר, כל הנקרא בשמי ולכבודי, בראתיו, יצרתיו, אף עשיתיו. בתחילת איגרת התשובה בתניא, הוא באמת מביא רמזים, איך הנשמה של יהודי, באמת, מרומזת בארבע אותיות שם הוויה הקדוש. אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר בשם רבי יונתן, שלושה נקראו על שמו של הקדוש ברוך הוא ואלו הן צדיקים ומשיח וירושלים. אז צדיקים עד האמרן, כבר דרשנו שהם יקראו בשמו של הקדוש ברוך הוא. משיח תכתיב בספר ירמיה וזה שמו אשר יקראו השם צדקנו. ירושלים, איפה מצאנו שנקראת בשמו של הקדוש ברוך הוא, דכתיב סביב שמונה עשר אלף ושם העיר מיום השם שמה, אל תקראי שמה אל השמה, שקרויה לשם הקדוש ברוך הוא. אמר רבי אלעזר, עתידין הצדיקים שאומרים לפניהם המלאכים קדוש, כדרך שאומרים לפני הקדוש ברוך הוא, שנאמר בישעיהו בי על עתיד לבוא והיה נשאר בציון. ונותר בירושלים, קדוש יאמר לו. ואמר רבא אמר בשם רבי יוחנן, עתיד הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא להגביה את ירושלים שלוש פרסאות גבוהה יותר, למעלה ממה שהיא היום. שנאמר, ורעמה היא תקבע וישבה תחתיה. מה היא תחתיה? שתהיה גבוהה כמו הרוחב ש... כמו שיהיו רוחב ירושלים שתחתיה. ומה, וממה הידה היא תחתיה תלתה פרסה אביה? מניין שהרוחב של ירושלים שתחתיה הוא שלוש פרסאות אמר רבה אמר לי אותו זקן ההוא סבא לדידי חזי לירושלים קמייתה אני ראיתי את ירושלים הראשונה והשטח שלה היה תלתה פרסה פרסה שלושה פרסאות היא הייתה אביה ושמא תאמר שירושלים תהיה כל כך גבוהה אז יש צער לעלות אליה תלמוד לו מהר מי אלה כאב תעופנה כמו עננים הם יעופו וכיונים אל ארובותיהם כמו יונים אל ארובותיהם ככה יעלו אל ירושלים בכזאת קלות אמר רב פאפה מזה שדימו את הגובה של ירושלים של העתיד לעננים שמע מנה הגובה של הענן מעל הארץ הוא שלוש פרסאות אי איבה תלת הפרסי, מדלי אמר רב חנינא בר פאפה ביקש הקדוש ברוך הוא לתת את ירושלים שתהיה במידה קטנה ומצומצמת, שנאמר בנביא זכריה, וישא עיני ויערב עיני איש ובידו חבל מידה. ואומר, אנה אתה הולך, ויאמר אלי למוד את ירושלים לראות כמה רוחבה וכמה האורכה. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הרבה ערים גדולות, כרכים בראת בעולמך של אומות העולם, ולא נתת מידת אורכן ומידת רוחבם, אלא הם גודלים בלי גבול. רק את ירושלים ששימך בתוכה ומקדשך בתוכה וצדיקים בתוכה אתה נותן במידה מיד נאמר בנביא אחר כך והנה המלאך הדובר בי יוצא ומלאך אחר יוצא לקראתו ויאמר אליו רוץ דבר על אלאז לאמור כמו עיר פרוצה בלי חומה פרזות תשב ירושלים מרוב אדם ובהמה בתוכה כמו שהרי פרזות אין להם שיעור בבניין בתי היישוב כי הרי אין חומה שמגבילה את הגודל של העיר. אפשר לבנות ולהתרחב כמה שרוצים, כך תהיה ירושלים. אמר איש לקיש, אמרנו שהגודל של ירושלים היה שלוש פרסאות. עתיד הקדוש ברוך הוא להוסיף על השטח של ירושלים. כמה גינות? אלף פעמים כמו מניין המילה תפף, שזה גימטריה 169. כך הכמות שהקדוש ברוך הוא הוסיף על ירושלים, גינאות. וכן, הקדוש ברוך הוא הולך להוסיף על ירושלים מגדלים. כמה? אלף פעמים, כמו מניין המילה כפל, שזה 210. וכן, בירניות, שזה מגדלים גדולים. איזה כמות של מגדלים גדולים הקדוש ברוך הוא הולך להוסיף על ירושלים? אלף פעמים, כמו מניין המילה ליצוי, שזה 146. וכן, הוא הולך להוסיף מגדלים קטנים מבירניות, שנקראים תותפראות, אלף ושני פעמים, כמו מניין המילה שילה, שזה גימטריה 345, אז אלף ושתי פעמים, כמו הגימטריה הזאת, הוא הולך להוסיף הקדוש ברוך הוא מגדלים שקטנים מבירניות, שנקראים תותפראות. וכל אחת ואחת מהם, האביה תהיה כמו הגודל של העיר ציפורי בשלוותה. ומה היה הגודל של ציפורי? טניה. אמר רבי יוסי, אני ראיתי את העיר ציפורי בשלוותה והיו בה 180 אלף שווקים של מוכרי תבלינים ערבים ומבוסמים שנקראים ציקי קדירה, שמוסיפים לבישול הקדירה. הפסוק אומר על בית המקדש הראשון והצלעות היינו עטאים שהיו סביב ההיכל, הרי המבנה הגבוה של ההיכל וסביבו היו חדרים קטנים כאלה, תאים, שלוש קומות. כמה חדרים היו שם? צלע אל צלע, חדר ליד חדר וחדר מעל חדר שלוש קומות, בסך הכל היו שם בבית ראשון שלוש ושלושים פעמים. היה שם שלושים ושלוש חדרים סביב ההיכל. אבל יש תוספת של המילה פעמים. היה מספיק שיהיה כתוב שלוש ושלושים. מהי שלוש ושלושים פעמים? אמר רבי לוי, אמר בשם רב פאפי, משום רבי יהושע דה סיכני, הפסוק הזה בא לרמז על ירושלים של העתיד, לעתיד לבוא. ואם המילה פעמים הולכת על המילה שלוש, היינו שירושלים לעתיד לבוא תהיה פי שלוש מהירושלים של היום, אין? אז אם כן, מה מרמז את המילה שלושים? שכל אחת ואחת יש בה שלושים מדורים זו למעלה מזו, היינו שלושים קומות. ואם המילה פעמים הולכת על המילה שלושים, שלושים ירושלים הן שהיא תהיה פי שלושים בגודלה ממה שהיא כעת, אז המילה שלוש באה לרמז על הקומות, כל אחת ואחת יש בה שלושה מדורים זה למעלה מזה. היינו שיהיה כל כך הרבה אנשים בירושלים שיצטרכו לבנות בניינים של שלושים קומות בשטח פי שלוש של ירושלים כעת. או בניינים בגובה של שלוש קומות בשטח פי שלושים של ירושלים כעת. יהי רצון שנזכה לראות במהרה את ירושלים בבניינה, ועד כאן דף העיני.